ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירביח. בערב הזה יהיה לקירוב הגאולה בחסד וברחמים. אליהו חיים בן יקות למשפחת חזיזה, רפואה שלמה מהרה באריכות ימים בבריאות איתנה. בת אל בת איריס זרע בר קיימא השנה. ברכה והצלחה מרובה למסייעים בארגון ההרצאה, וברכה והצלחה מרובה לעילוי נשמת רבקה בת חנה, ז'קלין בת ג'וליה, ולעילוי נשמת הוריי מנוחתם עדן. אנחנו ימים ספורים לפני תשעה באב. ומה הסיבות לחורבן? בין הסיבות היה גם אמר רבא לא חרבה ירושלים על שפסקו ממנה אנשי אמנה. גמרא בשבת ק"ט. מה הקשר שפסקו אנשי אמנה לחורבן הבית, ומה מידה כנגד מידה שיש בזה? נעמוד על החשיבות הרבה שיש לאדם להיות ישר ונאמן בכל דרכיו והליכותיו, וגם הרווח הגדול שמרוויחים מזה. ונראה שזה הכרחי ולא סתם הנהגה טובה או מידה טובה. נקדים את דברי רבי רפאל הכהן, זכר צדיק ברכה, אב בית דין המבורג, בספר מרפא לשון, עמוד המשפט ק"ד. מעמיד את דברי הגמרא שהכוונה אנשי אמנה זה כמשמעותו. היה להם חסרון באמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא, וזה העוון גרם לחורבן הבית. פסקו אנשי אמנה, פירושו היה להם חיסרון באמונה וביטחון בשם. והביא את הגמרא במסכת מכות כ"ד שאומרת תרי"ג מצוות נאמרו למשה בסיני, בא חבקוק והעמידן על אחת, וצדיק באמונתו יחיה. מה זה אומר? אם יש לך את השורש הזה של אמונה בשם ב100%, אתה יכול להשיג את כל התרי"ג מצוות. אם אין לך את זה, לא תגיע לכלום. ועל זה הוא באר, האמונה זה הביטחון בקדוש ברוך הוא בישועתו, שאדם ידע שאפס זולתו ואין מבלעדיו. ככתוב ידעת היום בשבות האלה לבביך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. כל המציאות שאתם רואים של העולמות כולם זה הכל במאמר השם. אם הוא כביכול מסלק את מאמרו, לא נשאר כלום. לא כמו שאם היה עץ נהיה אפר, כלום, ממש כלום. אז אין עוד מלבדו. בהמשך דבריו הוא כותב, הרוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא באמת צריך לחזק את עצמו במידת הביטחון. כיוון שכל זמן שאינו מתחזק במידת הביטחון בשם יתברך, קרוב הוא להיכשל בחטא, בפרט בעבירות בין אדם לחברו. למה? אם אתה לא בוטח בשם אז אתה מסוגל לגנוב, מסוגל להונות, מסוגל לשקר, מסוגל להלבד דברים, כי אין לך ביטחון שהשם הוא זן ומפרנס את הכל, משגיח עליך בפרטיות, דואג לך מאלף ועד תו, לבריאות, לחיים, לכל מה שסביבך. אם אתה לא מאמין ואין לך ביטחון גמור, ודאי שאתה תיכשל בדברים שבין אדם לחברו. אבל אם אתה מחזק את עצמך במידת הביטחון, אתה תהיה רחוק מעבירה. יש שופט כל הארץ, הוא מנהיג את הברואים, הוא שופט בצדק, והוא עושה הכל. לכן אתה לא תזדקק לממון לא כשר. כי אתה יודע שהקדוש ברוך הוא גם
רואה והוא משלם מידה כנגד מידה. אם אתה גונב, יגנבו ממך. אם אתה מפסיד לחברך, יפסידו לך. אין דבר כזה שאתה תצא מרוויח. אין דבר כזה. אז לכן צריך להתחזק תמיד בביטחון בשם. אם כך אנחנו מבינים שכל מה שהתדרדרו ועברו על כל המצוות, משום שהיה חסר להם ביטחון בקדוש ברוך הוא. ואם היו בוטחים בו באמת, לא היו נכשלים. והם הגיעו לשפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות, דברים איומים ונוראים. כל זה מתחיל מזה שאין אמונה וביטחון בשם יתברך. בספר ראשית חוכמה, בפרק משא ומתן באמונה, הוא אומר, הגמרא במכות כ"ד אומרת את מה שאמרנו, שחבקוק בא ועמידן על אחת וצדיק באמונתו יחיה. מזה מדויק שמי שנושא ונותן באמונה, כאילו קיים את כל התרי"ג מצוות. אם אתה עוסק עם הבריות באמונה, זה ממש כאילו קיימת את כל התרי"ג מצוות. אבל אם אתה לא נושא ונותן באמונה, אז ברור שאתה עובר על תרי"ג מצוות. כי אין לך שום מחסום. אם אתה לא בוטח בשם, שהוא צופה בך, רואה במעשיך, והוא משלם לך בדיוק לפי מה שאתה, ודאי שלא תזיק את עצמך אם אתה יודע את זה. מה, תעשה נגד השם שהוא יעניש אותך? אבל אם אתה בוטח בשם ב100%, ודאי שלא תעשה משהו שהוא יעניש אותך. תעשה רק מה שהוא אומר. ותפתח ב100%, שמה שמגיע אליך, יגיע אליך. לכן מי שבוטח בקדוש ברוך הוא, ממילא כל משא ומתן מתנהל כשורה, ולא צריך לעבור על שום מצווה להשיג פרנסה. לא כמו אלה ששמים את התותים יפים למעלה והרכובים למטה. לא צריך. הוא יכול להראות לך את הסחורה גלוי, ואתה תבחר ותיקח מה שאתה רוצה והכל בסדר. יש מי שמנהל את העולם במזונות קצובים כבר מראש השנה עד סוף השנה. אין שינויים. נגזר כבר. אתה לא יכול לשנות. מה שאתה גונב נגיד, אתה גונב את שלך. כי אם זה נכנס בסוף לכיס שלך, היה צריך להגיע אליך בלי גנבה. בשביל מה אתה גונב? מה אתה גונב? אתה לא יכול לגנוב מה שלא שלך, אתה גונב את שלך. נכון שלקחת מההוא, אבל זה כסף שהיה צריך להגיע אליך. אבל בדרך ישרה, לא בדרך עקומה. חבל. במדרש רבה, בויקרא, פרק ל"ג, כתוב, רבי שמעון בר אבא בשם רבי יוחנן אומר, משל לשאה שהיא מלאה עוונות, מי מקטרג בראש? אם אדם הקדיש את השאה זה כמות, וזהו. מי מקטרג בראש? מכל העוונות שיש לאדם, מי מקטרג בראש? גזל. אם אדם גזלן, זה הקטרוג הכי גדול. ככה היה בדור המבולגה. כי מלאה הארץ חמס. זאת אומרת, אם יש לך קופה מלאה עבירות, מה העבירה שצועקת ומקטרגת לפני הקדוש ברוך הוא יותר מכולם? הגזל. למה? הקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדש מפני שהיה להם עבירה של גזל. מדוע לא היה מספיק להעניש אותם בעונש אחר? אלא העונש בא מידה כנגד מידה. אז לפני כן נבאר את דברי בעל אשד הנחלים, זכר צדיק ברכה. כותב, אפילו שיש כמה עוונות גדולים מגזל, נגיד רצח, זה יותר חמור מגזל. מכל מקום הקטרוג לקבל עונש בעולם הזה דווקא גזל. למה? מידה כנגד מידה. בגזל אתה גורם רעה לאחרים בענייני העולם הזה שלהם. היה להם כסף, גזלת להם את הכסף. היה להם מכונית, גזלת להם את המכונית. אז אתה פגעת להם בעולם הזה שלהם. על כן נענשים על גזל גם בענייני העולם הזה.
והרי ידוע שבזמן שבית המקדש היה קיים, כל ישראל היה להם שפע רב וברכה, וכל טוב היה להם, גם ברוחניות בית מקדש בנוי, וגם שפע של פרנסה, אוכל וכולי, לא היה חסר. והגמרא מביאה בכמה מקומות, ואנחנו נגיד כמה דוגמאות שהן מדהימות, איזה שפע היה בזמן בית המקדש. והקדוש ברוך הוא צרח, בגלל שאתה לקחת מה שלא שלך, לא אחד, רבים, לקחו וגזלו, לקח להם הקדוש ברוך הוא גם כן את כל הטובות שנתן להם. נתן טובות המקדש, מהמקדש, היה להם טובות ברוחניות ובגשמיות, אתם לוקחים אחד לשני, אתם חומסים, גוזלים, אז אני לוקח לכם גם כן את כל השפע שאני נתתי לכם. אז עכשיו מבינים למה, בגלל שהיו חסרי אמנה, לא האמינו, לא בטחו בשם, לא סמכו על מה שהוא נותן, רצו לקחת יותר ממה שהוא נותן, חרב הבית. והגמרא מעמידה את הדבר שהכוונה, מה שאמרו שפסקו אנשי אמנה, במה הם פסקו? במשא ומתן. כלומר, בענייני משא ומתן התחילו לרמות אחד את השני ולגנוב אחד מן השני ולגזול בכל מיני רמייה ותחבולות. זו הסיבה שגרמה לחורבן. עכשיו יש תוספתא במסכת בבא קמא שאומרת כך, 7 גנבים הן, תכירו אותם. הראשון שבכולם זה גונב דעת הבריות. אחד אומר לך שהוא אוהב אותך ומכין עליך חומר, כל הזמן אוסף חומר ליום פקודה. גונב דעת הבריות, כן? בסוף משחרר לך את ההקלטות ואת כל הדברים והזה. והוא אומר שהוא אוהב אותך 10 שנים אוהב אותך. זה גונב דעת הבריות, זה ראשון. אחר כך יש שם מסרהב בחברו לארח אותו, ואין בליבו לקרותו. אחד מסרהב, מה זה מסרהב? מפציר בו. מתי תבוא אליי? מתי תנשב? שתי קפה, עוגות, שיחים, נעשה לך הכל. מתי? אבל אף פעם הוא לא קורא לו. תבוא מחר, תבוא שבוע הבא, תבוא ראש חודש. רק אומר לו, מתי תבוא? הוא מחכה להזמנה. אין הזמנות. יש רק מתי תבוא. זה נקרא המסרהב בחברו. השלישי, זה המרבה לחברו בתקרובות. הוא יודע שהוא לא מקבל. הוא יודע שהוא לא שותה בירה, מביא לו חבית בירה. ואני פותח לך חבית. הוא לא שותה, הוא יודע שהוא לא שותה, הוא לא שותה שחר אף פעם. והוא מביא לו תקרובות שהוא יודע שלא אוכל. הוא לא אוהב מנגו, מביא לו מנגו. לא אוהב תפוזים, מביא לו תפוזים. מה שהוא אוהב לא מביא. למה? שלא יאכל. זה משהו, זה גנב. גונב דעת הבריות, משהו סוג סוכר. הרביעי, זה פותח חביות שמכורות לחנוונים. פותח אותם, וזה צריך להיות מכור לחנווני, מרוקן מהם קצת ועושה כל מיני קומבינות. החמישי זה מעוות במידות. מה פירוש? יש לו מידות של שקר. כתוב קילו, זה 980. וככה הוא משקר, מעוות את המידות. או שהמשקל שלו לא מאופס. הוא מתחיל איתו כשהוא לא מאופס. אז תמיד יש לו, כמו נהגי המוניות, אתם יודעים שם יש להם איזה, זה מפעיל את המונה, איך הוא מפעיל. לפעמים הוא מפעיל, איך קוראים לזה? יש לו בערב איזה תעריף לילה, בבוקר תעריף לילה. אחת מסכנה תיירת הגיעה עכשיו לנתב"ג, משם לתל אביב לקח לה 500 שקל. יכולה לטוס בחזרה כבר, באותו מחיר.
ודבר שישי זה המשקר במשקולות, כן? במשקולות, וקודם זה היה מידות, מידות משקר במידות, גם כן, אם מודדים דבר שהוא תלוי במידה, גם משקר. והמערב חומץ בשמן, מערבבים. פעם אתם זוכרים, היו מוכרים לנו כשהיינו קטנים, היו מוכרים חלב בקנקנים, אתם זוכרים? היו באים, מביאים לנו, אחר כך היה בקבוקים עם שמנת למעלה, אתם זוכרים? עם פקק כזה כחול. ומה היו עושים? היו מערבבים את זה עם מים. לא שהיום לא. היום 80% חלב זה מים. אתם רוצים לבדוק אם אני צודק? שימו אותו במקפיא. מה קופא? רק הקרח, המים. והחלב לא קופא. אז תראו כמה קרח יש לכם בשקית, כל זה מים. הכל מעורבב. אפילו אתם קונים היום קוטג' מלא מים, משקל של מים במקום קוטג'. פעם היה קוטג' דחוס. היום אתה עושה ככה, מה זה? כאילו ערבו דייסה. היה פעם אחת שעשה ככה הרבה כסף, ויום אחד אמר זהו, אני הולך עכשיו לשוויץ, גמרנו, אני עשיתי את הקופה, עשה 2 שקיות של מטילי זהב, עלה לאונייה, טבעה האונייה, בשקית אחת נפלה לו במים והתחיל בוכה, הגיע לחוף מבטחים, נכנס לאיזה בית, כולו רטוב, כן, עם בואש וזה, השפריצו עליו בהפגנה וזה, הגיע על בפנים. הבן אדם אומר לו, למה אתה בוכה? ניצלת, אתה אומר, עכשיו מהים, אז למה אתה בוכה? הוא אומר, היה לי 2 שקיות מלאות זהב, ואחת נפלה. אמר, מה אתה מתעסק? אמר לו, אני הייתי מוכר חלב. אמר, אני אגיד לך את האמת, לא הייתי הכי ישר. אני הייתי מערבב את זה עם מים 50-50. אמר לו, מה שבא מהמים חזר למים. מה שמהחלב נשאר לך. הקדוש ברוך הוא דואג, אף אחד לא ירוויח מגנבות, אף אחד. אז הראשית חוכמה מוסיף ומביא דברי הספרי ואומר, לא תעשו עוול במשפט, במידה, במשקל ובמסורה. מלמד שהמודד נקרא דיין. כל מי שמודד הוא ממש דיין. שאם שיקר במידה קוראים לו אבל מלשון עוולה, סנוי, משוקץ, תועבה וחרם קוראים לו, למי שמשנה במידות במשקר. והוא גורם ל5 דברים רעים: מטמא את הארץ, מסלק את השכינה, מחלל את השם, שאפילו אם אנחנו אסור להונות גוי, אסור לגזול גוי. אם גוי טעה ונתן לנו עודף יותר ממה שמגיע, אין לנו מצווה להחזיר, אין השבת אבדה לגוי, להשיב אבדה, לקחת לו אסור. אבל אם הוא טעה מעצמו, אבל אם הוא עלול לדעת שהוא נתן בטעות, יהיה פה חילול השם, אז צריך להחזיר לפני, שלא יהיה חילול השם. זאת אומרת, אם זה דבר שהולך בכמות או משהו שניתן לעמוד, שהוא נתן יותר, אסור לך, אפילו שהתורה מתירה לך, אם הוא איבד, אתה לא צריך להשיב לו. לא כמו ישראל, ישראל חייב להשיב לו, צריך להכריז, אפילו אם אתה מוצא אבדה, אבל גוי לא. אבל אם יש חילול השם, חשש, ספק, שיהיה חילול השם, שהוא ידע, אוי ואבוי. רבי ישמעאל קנה גמל ומצא בו מרגלית, אז הוא לא היה חייב להשיב, זה של גוי. אז התלמידים אמרו לו, למה אתה מחזיר? הוא לא רצה לשמוע עליהם, החזיר. מה אמר הגוי? ברוך אלוהי רבי ישמעאל. למה? קידוש השם הוא עשה. זאת אומרת, זה
דבר גדול, שהגוי מזכיר את השם, הוא אומר רק האלוהים שלהם, שהם מאמינים בו, רק בזכות זה החזירו לי את המרגלית. אם לא, לא היה מחזיר. אז זה קידוש השם, אבל הפוך, אם מגלה שאתה לקחת והעלמת עין כאילו, זה חילול השם. אז צריך להיזהר. מכל מקום, מי שמשקר, במשקל, במידה, במסורה, במשפט, בכל, מסלק גם את השכינה, גם חלל את השם, וגם חס ושלום נופלים שונאי ישראל בחרב. זאת אומרת, חס ושלום, שונאי ישראל זה בלשון סגי נהור, בשביל שלא להגיד על ישראל. יכולים חס ושלום למות מזה אנשים שלכאורה הם חפים מפשע, לכאורה. וגם גלות מן הארץ. כל זה בעוון שהאדם מזייף, משקר, גוזל, במשפט, מידה, משקל ומסורה. רואים שהעונש על חוסר נאמנות במסחר, אדם שהוא לא ישר ונאמן, במשא ומתן הוא מסלק את השכינה וגולים מן הארץ. ולכן נחרב הבית, כי אין סילוק שכינה וגלות מהארץ. יותר מזה, מה קרה אחרי החורבן? הסתלקה השכינה מבית המקדש, ועם ישראל גלה מארצו. עד היום אנחנו בגלות 2000 שנה. זאת אומרת, אנשים צריכים להבין, אמנם מדובר בבית ראשון, אבל צריך להבין, אנחנו בגלות בגלל שאנחנו לא מתקנים עוונות של העבר. לומדים מזה לקח ומוסר, כמה עלינו להתחזק בעניין, לנהל את כל דרכי המסחר והמשא ומתן שלנו באמונה ובישרות, מבלי לרמות, מבלי לגנוב אחד את רעהו, וגם לא גנבת דעת. ואין לחפש היתרים בקולות שאין להם בסיס ומקור. עכשיו תשמעו מעשה נורא, לא יאומן כי יסופר. אתם יודעים על מה היה מבול? אמרנו על החמאס. מה היה החמאס? הם היו גונבים אחד מהשני, אבל בפחות משווה פרוטה. לא בשווי פרוטה, פחות. נגיד היה לו חנות, והוא מוכר פיצוחים. אז מה היה עובר אחד? טועם גרעין. פחות משווה פרוטה. והולך. בא השני גם אוכל גרעין. וככה גומרים לו את כל הגרעינים. בא אחר אוכל בוטן, גם שווה פחות מפרוטה. ואין דין על זה, אי אפשר לקחת אותו לבית דין, בית משפט, על פחות משווה פרוטה. אין לזה ערך בשביל שישפטו אותו, אין. פרוטה, נגיד, אבל פחות, לא. אז ככה היו מנקים את האנשים אחד את השני. תשמעו מעשה, לא תאמינו. אדם גונב כרטיסי אשראי מאנשים. מה עושה? קונה בהם כרטיסי טיסה לכל היעדים בעולם. ואחר כך מוכר את הכרטיסים. כמה אל על מוכרת? $1,000, הוא מוכר ב500. כולם קונים אצלו את הכרטיסים. הוא בכרטיסי אשראי שגנב, קונה כרטיסים, ומוכר אותם בחצי מחיר. יום אחד הלקוחות ברר איך הוא יכול למכור מה שאל על לא יכולה למכור. איך הוא מוכר ב50%. ואז התברר לו איך הוא עושה את זה. הוא סיפר לו, בלי להתבייש. אז הוא אומר לו, אתה לא מתבייש? אתה אדם דתי עם כיפה על הראש, אתה עושה דבר כזה, אתה לא מתבייש? אמר לו, תקשיב, אני לא עושה שום דבר שהוא אסור. הוא אומר לו, תשמע, בעל כרטיס אשראי שיגלה שגנבתי לו את הכרטיס, מה הוא יעשה? הוא יצלצל לחברת האשראי, והוא יגיד שהוא לא ביצע בכלל רכישה של כרטיס טיסה. ואז הוא לא צריך לשלם את דמי הכרטיס. מה יעשו חברת האשראי? כי הם יתנו לו את $1,000. מה הם יעשו? יש להם חברת ביטוח.
שהם מבוטחים אצל חברת הביטוח הגדולה באנגליה, מבוטחים. אז החברת ביטוח תשלם את $1,000 שהם שילמו לו. יפה. מאיפה חברת הביטוח יש לה כסף? מכל הלקוחות שמבוטחים שהם מיליונים בני אדם. אז יוצא שאם נחלק את הגניבה למיליונים, יוצא פחות משווה פרוטה. אז בעצם אין פה גזל, אין פה כלום. שמעתם? לא יאומן כי יסופר. אוי לאוזניים ששומעות, מה האדם עושה ומחפש לו היתרים, איך זה יהיה חלק חלק חלק. כן, איך החליק את זה. עכשיו הבעל שם טוב הקדוש אומר על הגמרא בברכות חטא, מיום שחרב בית המקדש אין לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא 4 אמות של הלכה בלבד. ואומר על זה הבעל שם טוב שאפילו זה הוא חלק מהחורבן, שהאנשים חושבים שאת הקדוש ברוך הוא אפשר למצוא רק ב4 אמות של הלכה בלבד, דהיינו בבית כנסת ובבית מדרש, ובשוק, במסחר ומלאכה, במשא ומתן, כאילו הקדוש ברוך הוא לא שם, ושם אפשר לעשות מה שרוצים. למה? הוא אומר כולם גונבים, אם אני לא אגנוב אני אפסיד. ככה זה מסחר, וכולם יודעים שכולם גונבים את כולם, וזה אומר עזב, זה לא המחיר, תוריד לי את זה, טוב בסדר אני מוריד את זה, זה כולם. אז חושבים הקדוש ברוך הוא נמצא רק ב4 אמות של הלכה, וכאילו לא נמצא בשוק, הוא לא מתערב. זה הסוחרים מחליטים ביניהם איך לחרטט אחד את השני. וזה דבר קשה מאוד שאדם יכול להגיד דבר כזה ולעלות על דעתו שהוא יכול לענות, כשהתורה אומרת מצוות מפורשות מה אסור במשא ומתן. עוד דרך להבין את החורבן. למה? בגלל שפסקו אנשי אמנה. ידוע שחכמים זכרונם לברכה בכמה מקומות אומרים שאם אדם נושא ונותן באמונה, הפרנסה שלו תהיה מצויה לו בשפע. ויש דוגמה לזה במדרש במשלי כ"ח. איש אמונות רב ברכות ואץ להעשיר לא ינקה. איש אמונות, מי שמאמין הרבה, יש לו הרבה ברכות. ומי שרץ לעשיר בדרכים לא כשרות, לא ינקה. אז זאת אומרת, מי שהוא מאמין, פרנסתו מצויה ברווח. ובתורה כתוב, אבן שלמה וצדק יהיה לך. ורש"י אומר, אם עשית כן, יהיה לך הרבה. זאת אומרת, אבן שלמה וצדק, אז יהיה לך. יהיה לך הרבה, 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 הרבה. בפסיקתא זוטרתא, פרשת תצא, זה מדרש לקח טוב על 5 חומשי תורה ועוד. שם כתוב בזכות אבן שלמה וצדק יהיה לך ממון הרבה. ותקשיבו מה אומר המאירי הקדוש. חכמי המוסר אומרים, היושר, מי שיודע להמשיך את זה מקבל ממני 200 שקלים. היושר היושר פעם אחרונה, היושר אתם הייתם קרובים. היושר הכנת העושר. כן. היושר הכנת העושר. מבואר מזה, מי שמתנהג בהגינות ביושר ונושא ונותן באמונה, זוכה לפרנסה ברווח ולעשירות. וידוע שעיקר מקור השפע, הברכה והפרנסה היה יורד על ידי בית המקדש כשהיה קיים. כי הקורבנות והמנחות שהיו מקריבים בזמן הבית
גרמו לריבוי שפע, ברכה ופרנסה לכל היהודים. עכשיו בואו נראה איך היה שפע של עושר בעולם בזמן הבית. הגמרא בראש השנה ט"ז אומרת, תניא, אמר רבי יהודה משום רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה הביאו עומר בפסח? מפני שהפסח זמן תבואה הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני עומר בפסח כדי שתתברך לכם תבואה שבשדות. מפני מה אמרה תורה הביאו שתי הלחם בעצרת? מפני שעצרת זמן פירות האילן. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני שתי הלחם בעצרת ויתברכו לכם פירות האילן. ומפני מה אמרה תורה נסחו מים בחג? אמר הקדוש ברוך הוא, נסחו לפני מים בחג שיתברכו לכם גשמי ברכה. במסכת פסחים כתוב, אמר רב נחמן בר יצחק, בתחילה כשהיו מביאים נסכים מיהודה לא היה ינם של יהודה מחמיץ עד שנותנים בתוכו שעורים. מה זה בתחילה? בתחילה בזמן שבית המקדש היה קיים, אם היו מביאים מנחלת יהודה יין, היין שלהם יכול להישאר 1000 שנה לא מחמיץ. כזאת ברכה שהוא לא מחמיץ. בשביל שהוא יחמיץ היו צריכים להכניס לתוכו שעורים כדי שהוא יקבל חמיצות. לא יכולים לעשות חומץ, אין חומץ. למה? רק יין, מרוב הברכה. במסכת כתובות דף ק"א מסופר באריכות על ברכת הפירות של ארץ ישראל שהייתה ארץ זבת חלב ודבש. היום אנחנו לא רואים את זה, הפירות היום מלאים מים, מלאים סוכר, הכל מנפחים, הכל חרטה, הכל חרטה. גם כן תכניסו את המשמישים והזה והזה, תכניסו למקפיא, תראו כמה קרח יש לכם בפנים, מזריקים. אבל בואו תשמעו מה היה בזמנם. כתוב כלח של כרוב היו עולים ויורדים בו בסולם. איזה גודל של כרוב אתם מכירים היום? כזה נגיד. אתם רואים את זה, העמוד הזה של המנורה? יותר גבוה מזה, היו צריכים לעלות עם סולם על הכלח של הכרוב. תארו לכם איזה גודל היה כרוב. מהברכה שהייתה בארץ. מכרם אחד יכלו לבצור כל יום 300 אשכולות גדולים. רק שתבינו מה זה אשכול. פעם נכנס אחד האמוראים לחברו בחצר ואמר לו, למה הפרה שלך נמצאת בכרם? אמר לו, זה לא פרה, זה אשכול. גודל של פרה, אשכול. והיו בוצרים 300 אשכולות ביום אחד, מכרם אחד. הביאו לפניהם אפרסק של 5 סעין, אכלו שליש, הפקירו שליש, ונתנו לבהמה שליש. ויש סיפור שהלכו 3 חכמים, אכלו אפרסק אחד 3 ימים והותירו. 3 אכלו רק את האפרסק 3 ימים שהם הולכים ועדיין הותירו מאפרסק אחד. מדקל פלוני, דקל, כן? היו גודרים 120 קור לשנה. כמויות עצומות, טונות על טונות. מדקל. אמר רבי יעקב בן דוסטאי, מלוד לאונו, מלוד לקריית אונו, 3 מילין, 3 קילומטר. פעם אחת קידמתי בנשף והלכתי עד קרסולי בדבש של תאנים. כל 3 קילומטר מהתאנים היה יורד הדבש.
נכון, היום אנחנו רואים קצת בתאנים שיש על העץ, קצת למטה רואים קצת כזה דבש, קצת. היה נוטף דבש ש3 קילומטר, עד הקרסוליים הוא היה הולך בתוך הדבש מהתאנים. שמעתם איזה ברכה הייתה פה? ואמר ריש לקיש, אני ראיתי זבת חלב ודבש של ציפורי, זה שם מקום, וזה 16 קילומטר על 16 קילומטר, וזה נקרא המקום הזה זבת חלב ודבש של ציפורי. אז כזה שפע וברכה היה בזכות בית המקדש, ומי שנשא ונתן באמונה זכה לעושר ופרנסה ברווח. ולכן כל זמן שהיו באמונה נמצא בית המקדש ומילא להם פרנסה ברווח, ולא חסר להם מאומה. ברגע שפסקו אנשי המנה לא היו רואים לפרנסה, ולכן החריב השם את בית המקדש. ומצאנו דברים מפורשים בנביא חגי, ועתה כה אמר אדוני צבאות, שימו לבבכם על דרככם. תקשיבו איזה כללה, בגלל שאין אמונה. זרעתם הרבה והווה מעט, אכול ואין לשובעה, שתו ואין לשוכרה, לבוש ואין לחום לו. אין ברכה בכלום. זורעים מביאים מעט, אוכלים לא שבעים, שותים לא רובים, לובשים בגדים ולא חם להם. מפרש רש"י, שימו לבבכם על דרככם, על עסקיכם, שאתם רואים שאין במעשה ידיכם ברכה, כמו שאומר זרעתם הרבה והווה מעט, כל זה בגלל חורבן הבית. מפורש שקושי הפרנסה ואין שפע בגלל היעדר בית המקדש. כל זה אנחנו מפסידים עד היום בגלל שנאת חינם. ולמה פסקו אנשי המנה? למה? נוכל להתבונן לפי מה שאמרו חכמים, מה זה נושא ונותן באמונה. הגמרא בשבת ל"א מביאה שאלה ראשונה שאדם נשאל לעתיד לבוא, האם נשאת ונתת באמונה? שאלה ראשונה. אמר רבא, בשעה שמכניסים אדם לדין, אומרים לו, נשאת ונתת באמונה? קבעת עיתים לתורה? ושואלים התוספות במסכת סנהדרין ז', מבואר שם שתחילת דינו על דברי תורה, וכאן כתוב על משא ומתן. אז מה, על מה שואלים ראשון? אין סתירה. אומר הגאון רבי יואל טייטלבוים, זכר צדיק ברכה, באגדות מהרית, מסכת שבת ל"א. הא תליא, שתי השאלות הן באות כאחת. אם שואלים את האדם מדוע לא קבעת עיתים לתורה, מה הוא יגיד? הוא יצטדק. איך יכולתי ללמוד תורה? הייתי טרוד בפרנסה, הייתי שקוע עד מעל הראש, הייתי מוכרח לרדוף בזיעת אפיים מהבוקר עד הלילה, וכשהגעתי הביתה הייתי חייב לנוח, אזל לי הכוח, לא יכולתי ללמוד. אבל איש שנושא ונותן באמונה מכחיש אותו, כי מי שהאמין בקדוש ברוך הוא בעולם הזה יודע שאין אדם נוגע במה שמוכן לחברו אפילו כמלוא שערה, והבורא יתברך מזמין לכל אחד די פרנסה. והרי כתוב בגמרא בעבודה זרה ג', הקדוש ברוך הוא יושב וזן את כל העולם כולו מקרני רעמים בעד ביצי כינים. מי יודע מה זה מקרני רעמים? מה זה הוזן מקרני רעמים? 200 שקלים, מי שיודע. תראו איך יש לכם פרנסה היום בקלות. להצביע ואני אתן אפשרות. כן? נו, את יודעת, נו. הרעם זה חיה שהיא הרבה זמן בהיריון, ובשנה האחרונה שהיא בהיריון, אז היא לא יכולה ללכת להביא אוכל. הקרניים שלה
מאיפה את יודעת את זה? את הרבנית. ראיתם? יש לכם רבנית בבית שאן. איפה הרב אבל? תשמעו, היא אמרה את החלק האחרון. אני אתן לך 200, אל תדאג. קרני ראמים, שימו לב. קרני ראמים, החידה מסביר את זה במדבר קדמות, מערכת קוף, אות י"ב. בהמה טהורה, 2 יש בעולם, אחד במזרח ואחד במערב. פעם לאחת 70 שנה נזקקים זה לזה, וכשבא הזכר על הנקבה, חוזרת הנקבה את ראשה, נושכת את הזכר והורגת אותו. והנקבה, אל תסמכו על אנשים, והנקבה מתעברת, והיא מעוברת 12 שנה, ועד 11 שנה היא הולכת על רגליה והיא רועה ושותה מים. בתחילת 11 שנה היא נופלת על צידה ולא יכולה יותר לעמוד. איך הקדוש ברוך הוא מפרנס אותה ברחמיו? כמו שהיא אמרה, יורד ריר מפיה כמו מעיין, צומחים עשבים לסביב, והיא רועה מתוך מה שסביבה כשהיא בשכיבה על צידה 12 חודש. אחר כך מתהפכת מצד לצד, וככה היא רועה. מה שיכלה מפה, בינתיים צמח שם, אוכלת משם, מתהפכת לשם. זה שכתוב בפסוק נותן לבהמה לחמה. אחרי 12 חודש, הכרס שלה נבקעת, ומה יוצא משם? אני אוריד לך 20 שקל. אם יצא רעם, אז איך ימשיכו אחר כך? יוצא לזכר בנקבה, וילך אחד למזרח וילך אחד למערב בעוד 70 שנה, ואחר כך עוד פעם זה חוזר על עצמו כל הזמן. שמעתם דבר כזה פעם? ולכן בעת שחוטפים, למען כבוד השם יתברך לא יגרום בשום אופן היעדר או חסרון בפרנסת האדם. תדעו לכם. אבל קשה, יש סתירה כאילו במאמרים. באמת בהתחלה דינו של האדם מה זה? דברי תורה. אז מה זה שואלים אותו נשאת ונתת באמונה? בגלל שהשאלה נוגעת לדברי תורה. כי רק מי שנושא ונותן באמונה, הוא לא עובד בלי סוף, בלי סוף, בלי סוף, כי הוא מאמין בכוחי בעוצם ידי. הוא יודע מזונות קצובים, כמה שאני אעבוד, שעה, שעתיים, 3, 4, זה לא משנה כמה אני אעבוד. מה שמגיע לי בשנה אני אקבל. ממילא יש לו זמן ללמוד תורה. אז השאלה הראשונה, נשאת ונתת באמונה. אם היה לך אמונה, היית נושא באמונה, גם לא היית גונב ולא כלום, היה לך פרנסה בשפע והכל היה מגיע אליך, וודאי שהיה לך זמן ללמוד תורה. אבל אם אתה לא נושא ונותן באמונה ואתה חושב הכל תלוי בך ואין בורא עולם שזן ומפרנס, בטח שאין לך זמן ללמוד תורה. אז שתי השאלות האלה הן בעצם מחוברות. עוד מביאה הגמרא ביומא, אביי אמר, מזה שכתוב ואהבת את אדוני אלוהיך, שיש שם שמיים מתאהב על ידך, אתה צריך להיות קורא ושונה ומשמש תלמידי חכמים. אין דבר כזה שאין לך רב. הוא משמש תלמידי חכמים ויהיה משאו מתנו באמונה ודיבורו בנחת עם הבריות. אז אתה קורא תורה,
אתה שונה משנה בתלמוד, אתה משמש תלמידי חכמים, לומד אצל רב יותר גדול ממך, והמשא ומתן שלך יהיה באמונה, וגם הדיבור יהיה בנחת עם הבריות. מה אומרות הבריות על אחד כזה? אשרי אביו שלימד אותו תורה, אשרי ריבו שלימד אותו תורה, אוי להם לבריות שלא למדו תורה. פלוני שלמד תורה, תראו כמה נעים דרכיו, כמה מתוקנים מעשיו. עליו אומר הקדוש ברוך הוא, ויאמר לי עבדי אתה ישראל אשר בך אתפאר. השם מתפאר ביהודי כזה. אבל מי שקורא ושונה ומשמש אפילו תלמידי חכמים, אבל אין משאו מתנו באמונה, וגם הדיבור שלו בלעם מקלל את כולם, מי שלא מסכים איתו, ואין דיבורו בנחת עם הבריות. מה הבריות אומרות עליו? אוי לו לפלוני שלמד תורה, אוי לו לאביו שלימד אותו תורה, אוי לו לריבו שלימד אותו תורה. פלוני שלמד תורה, תראו כמה מקולקלין מעשיו וכמה מכוערים דרכיו. זה חודר לעומק הנפש. או שהשם מתפאר בך, או שהוא מתבייש בך, או שהוא עוזר לך, או שהוא מסתלק ממך. יישא השם פניו אליך ויחונקה. במקום זה השם מסתיר את פניו, חס ושלום. למה? תלמד ותקיים מה שאתה לומד, תעשה משא ומתן באמונה, ודבר יפה והכל יהיה בסדר, תקבל רק ברכות. ברכות מהשם מלא מלא מלא, וגם האנשים כולם ישבחו אותך, כולם יברכו אותך. ועוד מצינו במחילתא בפרשת בשלח, ויאמר אם שמוע תשמע לקול אדוני אלוהיך, וישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאיך. דורשים חכמים, וישר בעיניו תעשה. מה זה? 200 שקלים. וישר בעיניו תעשה. מה זה? פעם אחרונה. מה זה? משא ומתן. משא ומתן. זה משא ומתן, זה ישר בעיני השם. תעשה מה שישר בעיני השם. הוא לא רוצה שאחד ירמה ויגזול את השני. הוא רוצה משא ומתן. מלמד שכל מי שנושא ונותן באמונה, רוח הבריות נוחה ממנו, ומעלים עליו כאילו קיים את כל התורה כולה. עכשיו בואו נראה כמה דוגמאות מהצדיקים. האוזניים יעמדו. לא תאמינו עד לאיפה מגיע משא ומתן באמונה. הגאון רבי צבי הירש קיידנובר, זכר צדיק וברכה, מחבר ספר קו הישר, כתב בצוואתו, מצווה את החברה קדישא, כאשר התעסקו עם גופו לאחר מיתתו, ייקחו את השולחן שהוא היה עובד עליו, ויעשו ממנו ארון שבו יטמנו את הגופה הטהורה, וככה יכניסו אותו לקבר. מהשולחן שלו שהוא עבד עליו, יעשו ארון ויקברו אותו בתוכו. ועוד דבר, ואת המידה שהוא היה מודד תאריגים, יתנו בידו. לפי זה מה הוא היה? מה הוא היה לפי זה? חייט. אז את המידה, אם היה לו מידה כמו שיש היום ככה שזה מתגלגל, או שהיה לו זאת שנפתחת ככה, אני לא יודע מה היה לו, אבל את המידה הזאת שהוא היה מודד בה את הבגדים והחליפות, הוא מבקש גם כן את המידה שהיה מודד את ההריגים, גם כן שיתמנו איתו. התפלאו על הצבא, שאלו אותו מה זה? אמר להם השולחן
והמידה יהיו מליצי יושר עליי, וילמדו עליי סנגוריה בבית דין של מעלה. גאון גדול, עצום, חיבר ספרים, למדן, מעמיק, הכל. הוא צריך עכשיו את השולחן ואת המידה שיליצו עליו בשמיים בבית דין של מעלה. הוא רוצה שני עדים. שמה? שלא שלחתי ידי לקחת אפילו פיסת בד מהשאריות של האריגים שהביאו לי הלקוחות לתפור בגדים. ושנסעתי ונתתי באמונה. שמעתם מה הוא לוקח? הוא צריך עדים שיעידו שהוא באמת לא השתמש אפילו בחוט מהאריגים. עוד דוגמה. הגאון רבי ישראל סלנטר, אחד מגדולי ישראל מחכמי המוסר לפני 150 שנה לערך. הוא התיישב בעיר ממל והחליט שהוא רוצה לעסוק במסחר. אחד מהידידים הלווה לו סכום נכבד, והוא עלה במחשבתו ללכת לבורסה, להתעסק שם. אחרי זמן מועט החזיר את כל הכסף לידיד, ואמר לו, קשה לי להיזהר בכל דיני משא ומתן, ואני לא יכול להיות סוחר. הגאון, הצדיק, שהיה מדקדק על כל דבר ודבר שזה לא יאומן, אומר, אני לא יכול, הוא יודע את כל הדינים, אני לא יכול לעמוד בכל הדינים של משא ומתן. וכך הוא אמר לאחד שבא אליו פעם, אמר שהוא רוצה להפסיק משהו והוא רוצה להיות סוחר. אמר לו, אתה למדת את כל הדינים בשביל שאתה תדע אם אתה מסוגל לעמוד בזה? אז הוא בעצמו אומר, אני לא מסוגל. אז אם הוא חשש מרוב הדינים המסועפים בהלכות חושן משפט, שצריך להיזהר, כדי שמשא ומתן יהיה כהלכה, ועדיף לא לעבוד בכלל, מהפחד, זה מראה כמה אדם צריך ללמוד את הדברים כשהוא הולך למסחר. מעניין לעניין, נבין מה זה ישר. מה זה שאדם צריך להיות ישר? כתוב במשנה באבות, אחד מהקניינים של תורה אוהב את המשרים. רבי יוסף נחמיאס מתלמידי הראש, זכר צדיק ברכה, לפני כ-500 שנה, אומר, מה זה אוהב את המשרים? על אדם להיות ישר עם הבריות במשא ומתן, עד שיאמרו עליו, אשרי פלוני שלמד תורה, אשרי אביו שלימד אותו תורה. כל זמן שלא אמרו עליך את זה, עדיין אתה כנראה לא מספיק ישר. הפירוש של אוהב את המשרים, זה פשוט. כל אדם צריך לאהוב ישרות בכל עניין שנתקלים במהלך החיים. אם זה בעסקי מסחר, משא ומתן באמונה, להיות ישר, לא לרמות אחרים, וגם בשאר עניינים, בין אדם לחברו. אתה בא לשדך את הבן או את הבת, לא לרמות את הצד השני. כל המעשים יהיו ביושר. ובפרט, כשאתה לומד עם חברותה, אתה צריך לפרוס לפניו את הדרך שלך בלימוד בדיוק, ולא בערמומיות. והכל באורח מישור. יסוד גדול בהנהגות של האדם, אנחנו צריכים להידמות לקדוש ברוך הוא. והלכת בדרכיו. מה הוא? רחום אף אתה. מה הוא? חנון אף אתה. מה הוא? גומל חסדים אף אתה. יש פסוקים רבים. האבות נקראו ישרים. הקדוש ברוך הוא נקרא ישר. צדיק וישר הוא. בתהילים כתוב, טוב וישר אדוני, על כן ירא חטאים בדרך. בתהילים כתוב, להגיד כי ישר אדוני, בהרבה מקומות. התורה אומרת בהושע, י"ד, כי ישרים דרכי השם. ובתהילים, פיקודי אדוני ישרים, משמחי לב.
גם האבות הקדושים נקראו ישרים. אפילו בלעם רצה למות מות ישרים, כמו האבות הקדושים. עכשיו תשמעו, הנציב כותב, למה הספר נקרא בראשית? ובפי הנביאים הוא נקרא ישר, ספר הישר, כמו שמובא בעבודה זרה כ"ה ובספר שמואל ב' א' י"ח, ויאמר ללמד בני יהודה קשת, הנה כתובה על ספר הישר. מפרש רבי יוחנן, זה ספר אברהם, יצחק ויעקב שנקראו ישרים, שנאמר תמות נפשי מות ישרים. למה בלעם קרא לאבותינו הקדושים ישרים? למה לא צדיקים? למה לא חסידים? למה מכונה הספר בראשית ספר הישר? ולמה בלעם התפלל על עצמו שתהיה אחריתו כמותם? בשירת האזינו כתוב, הצור תמים פעולו כי כל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק בישר הוא. השבח של ישר נאמר להצדיק דין הקדוש ברוך הוא שהחריב את הבית השני שהיו דור עיקש ופתלתול. ואמרנו שהיו שם צדיקים וחסידים ועמלי תורה, אבל לא היו ישרים בהליכות עולמם, לכן הייתה שנאת חינם בליבם וחשדו זה את זה. ומי שלא נהג כדעתם קראו לו אפיקוירס וצדוקי, ובאו לידי שפיכות דמים עד שחרב הבית. ועל זה היה צידוק הדין, שהקדוש ברוך הוא ישר ואינו סובל צדיקים כאלה, אלא כשהם הולכים ישר גם בהליכות העולם ולא בעקמימות, אפילו שזה לשם שמיים. וזה גורם לחורבן הבריאה והריסות יישוב הארץ. אם מישהו לא מסכים איתך במה שאתה חושב, זה לא אומר שאתה יכול לכנות אותו אפיקוירס וכבר לצאת נגדו מיד בלי לנסות לתקן אותו ולאחל לו סרטן ותגיד אמן. דברים איומים ונוראים, לא יאומן כי יסופר. אפילו אם זה לשם שמיים, השם החריב את הבית. וזה היה השבח של האבות הקדושים. מלבד שהיו צדיקים וחסידים ואוהבים את השם, עוד היו ישרים. בהרבה למדנו מהליכות אבותינו הקדושים בדרך ארץ, לקיים את העולם המיוחד, ולכן זה נקרא ספר הישר. אם כן, למדנו יסודות עכשיו ביהדות ואמונה שהם מעולם היושר. הקדוש ברוך הוא ישר, התורה ישרה, האבות ישרים, ספר בראשית ספר הישר. כל תכליתנו להיות, איך אומרים הערבים, דוגרי, ישר, להיות ישר. והנה דרך העבודה, זה לא צריך להמציא מידה חדשה שקוראים לה יושר. אנחנו נבראנו ישרים, כי האלוהים עשה את האדם ישר בעצם הבריאה. כי כשאנחנו רואים מישהו שמתנהג לא ישר, ישר אנחנו מגנים, ישר אנחנו, מה אתה עושה? אתה לא מתבייש? כלפי האחר אנחנו ישרים, יודעים מה ישר ומה עקום. כלפינו, זה השאלה, תסתכל במראה, תגיד לו. זה שבמראה, תגיד לו. הגאון רבי חיים שמואלביץ, ראש ישיבת מיר, אמר, האלוהים עשה את האדם ישר. אם עיקר טומן גרעין קטן בקרקע, יצמח ממנו אילן גדול. כל בר דעת מבין שהתכונות של הגרעין זה שיש בתוכו אילן. בקטן הזה יש אילן, ובאילן יש עוד גרעינים שיהיו עוד עצים ויהיה יער. ממה זה התחיל? מגרעין קטן. ככה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, שכל דבר גדל ומתפתח, והכל טמון בו, זרעו בו. כל דבר ברא עם זרעו בו, בשביל להמשיך.
והאלוהים עשה את האדם ישר, זה טמון בנו, בכל אחד. אז נולדנו ככה, אסור לקלקל את זה. אסור לקלקל את זה. מי גורם שזה מתקלקל? חוסר האמונה בביטחון בשם. אז אתה מתעכב, כי אתה לא סומך שזה יגיע, אז אתה דואג להשיג את זה באפשרויות שעומדות לפניך. ולכן אתה מתעכב. עכשיו אנחנו מסכמים. גם הספר מסילת ישרים. למה קרא לו הרמח"ל מסילת ישרים? למה לא מסילת חסידים? חותם. לא חיליתי בספרי זה את כל חלקי החסידות, והולך ודן שם בחסידות עד סוף הספר. מפני שאין החסידות סוף הדרישה מהאדם. והיא גם לא מעלה בין המעלות המנויות בברייתא דרבי פנחס בן יאיר. רבנו הרמח"ל מבאר אחת לאחת, ובסוף הוא דורש דווקא שהאדם יהיה ישר, כמו שהשם ברא אותו. האלוהים עשה את האדם ישר. אז אנחנו צריכים לשים את זה על ליבנו, להיות ישרים, מאמינים ובוטחים. אבל לפעמים אנחנו נתקלים באנשים שנוהגים בדרך עקלתון, והמחשבה מתגנבת ללב כל רואה. אנחנו לא זקוקים למידת יושר בשביל להצליח. יש קומבינות. לא חייבים ללכת ישר ולחכות עד שהשם ישלח. יש קומבינות. הדבר היא טעות, טעות גמורה. ראינו אצל גדולי ישראל. הנכדה הראשונה של מרן הרב שך זכר צדיק ברכה. רצתה להתמנות למשרת מורה בבית ספר. שמעו שזה הנכדה של הסבא הגדול, גדול הדור, מיד קיבלו אותה. וזה התברר לו, הוא גער בהם. הוא אמר, אתם עושים דבר לא ישר ולא הגון. הנכדה שלי רק התחתנה, ויש רבות אחרות שביקשו לקבל משרה לפניה. איך אתם מספקים לה את מבוקשה? זה עוול. ואתם לא עושים לי שום טובה. הוא ביקש לא יקבלו אותה. זה לא ישר, לא הגון. מה שאתם קוראים פרוטקציה. פרוטקציה זה על חשבון מישהו אחר. פרוטקציה. מעשה נוסף איתו. בשנת תרע"ז, בהיותי נער צעיר בן 12, מספר, הבן הגאון, רבי שמחה זליג ריגר, דיין של העיר בריסק. הייתי נער צעיר בן 12, נכנסתי ללמוד בישיבת סלוצק. בראשו עמד אז הגאון, תקשיבו, רבי איסר זלמן מלצר, זכר צדיק ברכה, קדוש עליון. ועקב גילי הצעיר, אבא ביקש מראש הישיבה שימצא עבורי תלמיד חשוב בישיבה תמורת תשלום. וראש הישיבה הציע לאבא שלי את מי? שהחברותה שלי יהיה, אז היה תלמיד שם בשם רבי אלעזר מנחם מן שך, הרב שך בעצמו. תוך זמן קצר התחלנו ללמוד. אחרי זמן אבא שלי ביקש לשלם לו מה שסוכם, סירב. למה? אומר, עשינו הסכם שאני אקבל כסף כדי ללמוד עם הבן ולקדם אותו. אבל היה פה מקח טעות. נוכחתי שהבן שלך לא זקוק לי ולדומה לי. הוא מתעלה מכישרונותיו הברוכים, לא בגללי. אז לא מגיע לי שכר. שמעתם דבר כזה? אבא שלי לא ידע מה לעשות. הלך להתייעץ עם ראש הישיבה, גאון רבי איסר זלמן מלצר, גם הוא לא ידע מה לעשות. פנה לגאון רבי אהרון קוטלר, זכר צדיק ברכה, שהיה רם בישיבה באותה עת, גם הוא לא ידע מה לעשות. אבל בסוף היה לו רעיון. הוא אמר ככה, פנה לרב שך,
שהוא היה אז תלמיד. פנה אליו ואמר לו, ייתכן שאתה צודק, שהנער מוכשר והוא לא זקוק להתקדמות בלימוד, אבל בוא נבדוק את זה באופן פשוט. נטיל עליו להכין בעצמו את התוספות במסכת בבא קמא בדף עין זן, שזה אחד מהתוספות הקשים והארוכים. אם הוא ישלוט בו תוך שעה, יתברר שהצדק עמך. אם הוא ישלוט, אז סימן שהוא לא צריך אותך, הוא באמת מבין. אבל אם לא יעלה בידו הדבר, אז זה סימן שהוא זקוק לך ואתה צריך לקבל את הכסף. הסכים. הרב שך הסכים. טוב, הביאו לבחור, תלמד עכשיו את התוספות, והוא היה נער צעיר, ולא הבין את עומק הכוונה, מה התכוון רבי אהרון, למה הוא צריך ללמוד את זה תוך שעה, ולקח את המשימה ברצינות, ישב ולמד טוב טוב, ואחרי שעה בחנו אותו, והוא ידע. כששמע את זה הרב שך, מה זה היה שמח? היה שמח שהוא הוכיח שהוא צודק, והבחור לא זקוק לו, והוא לא צריך את הכסף, כי באמת לא מגיע לו. שמעתם פעם דבר כזה? לא יאומן כי יסופר. מה זה ישרות? ישר. עוד שני מעשים. הגאון רבי יעקב קמינצקי, ראש ישיבת תורה ודעת, אחד מהתלמידים הקרובים שהיו אצלו בשיעור על הרמב"ם, העניק לו מתנה גביע כסף טהור לקידוש. הלך לחנות כלי כסף וביקש יעריכו כמה שווה הכוס. אף פעם לא נכנס מישהו אומר תעריך לי כמה שווה הכוס. שאלו אותו למה אתה רוצה הערכה כמה זה שווה? מה הוא אמר? מי שידע 400 שקל. אני רוצה לדעת כמה זה עלה כדי שאני אדע מה להחזיר לו. וואלה, אתה לא מגיע לך. למה הוא רוצה לדעת? למה? אתם יודעים למה? לא תאמינו בחיים שלכם. הוא אמר, ברגע שאני אדע מה שווי המתנה שקיבלתי, אני אדע כמה מס אני צריך לשלם לשלטונות. כי הוא היה מקפיד, לא מע"מ, מס. על מתנות משלמים בחוץ לארץ מס. אז הוא לא רוצה לגזול, אסור לגזול את הגוי, אסור לגזול את הממשלות בחוץ לארץ. כי שמה זה מלכות נקרא ואסור לגזול אותם. מי שמעלים מס שמה הוא חוטא גדול. ולכן הרבה יורדים מנכסיהם שמה. עולים, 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 ויום אחד קבלים מכה ויורדים. אסור, אז הוא רוצה לדעת, קיבלתי מתנה. אני לא יכול לשאול את זה שהביא לי אותה כמה זה עלה. הוא הולך לשאול בשביל לשלם את המס ולדווח שיורידו לו. עוד דבר, אחד הלך וקנה מוצר שהציעו לו אותו $100. התווכח, הצליח להוריד אותו $20. אתם יודעים, ערבי אומר לך שטיח $100, ב10 שקל אתה גם יכול לקנות אותו בסוף. אבל הוריד אותו $20. היה שם תלמיד חכם שאמר לו, לא, זה שווה יותר $20, אסור לך לשלם לו 20. תשלם לו לפי השער שבאמת ראוי לשלם לו. אפילו שהוא הסכים, אתה תשלם לו לפי מה שהערך האמיתי. שמעתם פעם דבר כזה שאנשים מחפשים כמה שיותר להוריד, ולא מחפשים כמה שיותר לשלם? ישר. הגאון רבי ברוך בר, ראש ישיבת קמניץ, נהג לומר, אם אדם משתוקק לדעת מה דרגת אהבת השם ששוכנת בקרבו, כמה אתה אוהב את השם? בוא תבדוק. כמה אתה אוהב את השם? שיבדוק כמה הוא שונא מעשים רעים, וזה כלי המדידה. ככל שאתה שונא יותר רוע, אוהבי השם שנאו רע.
מי שאוהב השם שונא רע. אוהבי השם שנאו רע. וזה גם רע. לגזול את השני, לקחת לו, להונות אותו, לשקר אותו. זה רע. אתה לא אוהב שעושים לך את זה, נכון? מה ששנוי לך, אל תעשה לחברך. אז אם באים לבחון את מידת היושר שבקרבנו, צריך לתעב כל דבר עקום ולא ישר בכל מעשה עוול. תזכרו, אוהב את המשרים, לאהוב את היושר, לשנוא את העוול, ושנאת עוול נובעת מאהבת היושר. מי שמשיג מעלת הישרות, אדם זה יכול להתנהג בכל דרכיו על פי הדין, והוא מאנשי האמנה. ומאנשים כאלה אפשר לבנות את בית המקדש השלישי במהרה בימינו, אמן. כן, שאלות אם יש, בבקשה. שאלות לא ברכות, ברכות בסוף. יש לו שאלה שמה, בבקשה. יעמוד. האמת, כבוד הרב, אני יכול לשאול שתי שאלות? שתיים, כן. אחד פשוט על השיעור, אני פשוט מאוד סקרן. בנוגע לשלטונות המס, אוקיי? בואו ניקח לדוגמה את צפון קוריאה, אוקיי? הם לוקחים 95% מס לאזרחים שלהם. זה הופך את זה לבסדר. זאת אומרת, אני כן אבין את הנקודה שאם תבוא ותגיד לי, תקשיב, השם ייתן לך מה שמגיע לך, זאת אומרת שגם אם תשלם למס, הכל בסדר. אבל אם יש סיטואציה שבאדם גונב אותי, מס זה גניבה לכל דבר ועניין. בארצות הברית, כבוד הרב עוד מעט נוסע להרצאה, אין מע"מ. דוגמה, אילת אין מע"מ. זאת אומרת, למה באילת אין מע"מ? באר שבע שעתיים אחרי. יש, אתה מבין, כל המערכת של המס היא כבר גניבה. אז למה אני צריך ללכת ישר עם עקום? תראה, אם אתה הולך לפי ברק, אז אתה לא צריך לשלם מיסים. הוא אומר לא צריך לשלם מיסים. אבל אם אתה הולך לפי התורה, זה תלוי מה הדינים אומרים. בחוץ לארץ, יש שם דינא דמלכותא דינא. אין מה לעשות. אתה גר שם, החלטת לגור שם, חלים עליך החוקים שלהם. כל זמן שהם לא סותרים את התורה. אם אומרים לך לעשות עבירות שאסורות על פי התורה, אתה לא יכול לעשות. אבל אם הם רוצים לגבות מיסים ודברים כאלה, זה זכותם. אתה יכול לעבור ממקום למקום. יש מדינות שלא לוקחים מס בכלל. ליכטנשטיין. תלך לשם, לא תשלם מיסים בכלל. וכן הלאה. אז יש מקומות ויש מקומות. אתה צריך לדעת, בכל מקום שלא תהיה, הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס בהתחשב במיסים, במע"מ, בגנבות, בחרטות, בכל. אתה לעולם תקבל מזונות בשביל לאכול ולחיות ולהתקיים. זה תמיד תקבל קבוע לפי מעשיך. כמה שאתה שווה במעשים הטובים שלך, ככה תקבל. אני מבין, ויש לי עוד שאלה שלא קשורה לשיעור, כמובן, אם אני יכול, כבוד הרב, ברשותך. ודאי, אמרתי שכן. תודה רבה. האמת, שאלה באמת בדחיל אורחים הוא, אני הסתכלתי קצת על ספרים של קראים, וזה קצת קשה לי מחשבתית, אתה מבין? אז קצת הסתכלתי בספרים, קראתי בהם, ויש המון שאלות שלא מסתברות לי במוח, ומי כמוך, אנשים כמוני... כי לא למדת עם תלמיד חכם, אם תשב... זה באתי לרב. לא, אני אסביר. יש הרבה שטויות שם בלי סוף, כן? איפה הם שמים את התפילין? אתה הרי יודע? אני מניח שהם הולכים לפי בדיוק מה שכתוב. בדיוק. בין עיניך, הם שמים פה בין עיניך. מי אמר להם ששמים פה? השאלה אבל... רגע, מי אמר? הם קוראים בדיוק מה שכתוב וזה? מה זה הם קוראים? אבל כתוב שמשה, עכשיו אנחנו פרשת דברים, נכון? כן. כתוב, הואיל משה באר את התורה. מה צריך לבאר את התורה אם הכל בדיוק מה שכתוב? אם בדיוק מה שכתוב, בשביל מה צריך את משה רבנו שיבאר את התורה? למה הוא באר את התורה? זאת אומרת שהתורה צריכה באור, אם אתה לא תדע. כתוב שם, וזבחת כאשר ציוויתיך. איך אני מקיים מצוות זביחה? לא כתוב. מה עושים? לא פעם ולא פעמיים. שמעת מה זה? איך? איפה כתוב בתורה
איפה כתוב בתורה מה מכניסים בתוך התפילין? איפה כתוב? מה הם מכניסים בתפילין? איפה כתוב בתורה שזה צריך להיות מרובע ושהרצועות שחורות? איפה זה כתוב? לא כתוב. אז איך אתם החלטתם? מאיפה יצא לכם מהפשט, מה כתוב? מאיפה? תראו לי, אני גם רוצה. תגידו לי, נו, איפה? הכל חרית ברית, הבנת? אני רק, אם כך, יוסיף על זה, בוא ניקח ממרה אחת של הגמרא. אני בטוח שיש תשובה, אני פשוט לא יודע אותה. גמרא הם לא בכלל שייכים לשם, הם רק קראים, הם רק מקרא. אין להם גמרא, אין להם משנה, אין להם כלום, זה תורה שבעל פה, הם לא מאמינים בזה. אבל אם התורה שבעל פה היא נוקחת איזושהי עובדה מדעית... לא נוגע אליהם תורה שבעל פה, הם לא יכולים להתערב שם, כי זה לא היה בכלל לפי שיטתם. תראה, לחקור משהו גם אם אתה לא מאמין בו, הוא חשוב. שמעת מה אני אומר? אתם קראים בגלל שאתם מאמינים רק במקרא ולא בפירושי חכמים ולא בשום דבר. אז אל תבלבלו את המוח, ואני לא רוצה גם לענות לכם על שום דבר שאתם לא מאמינים. שלום. אבל שאלת $1,000,000 היא באמת, אם זה גם דברי אלוהים חיים, בטח שזה דברי. או חס וחלילה, בדחילו ורחימו. בטח! אם לא, איך אתה יודע לעשות משהו? כלום אתה לא יודע לעשות. העניין אבל שיש... לא, אבל כלום! כתוב, וכתבתם על מזוזות ביתך. מה לכתוב? כן, אבל... מה לכתוב? פתק? מה לכתוב? אבל לפעמים יש בגמרא טיעונים מדעיים שהם לא מסתברים במציאות. עזוב, לא למדת. אבל זה כן חשוב, זה כן חשוב. כשתשב ותלמד את הגמרות עם תלמיד חכם, כל גמרא שאתה מסתבך, יענה לך. אבל אני מסביר לך, זה לא מתחיל, כתוב כתבתם על מזוזות ביתך, כתבתם על מזוזות ביתך. מה לכתוב? שרה, תקני 2 מרגרינה? מה לכתוב? מה לכתוב? שום דבר שכתוב בתורה אתה לא יכול. ציצית, על כנפי בגדיכם, מה זה ציצית? אבל איך אני יכול לדעת שהגמרא היא גם מבוא בעולם? איך אני יכול לדעת את זה? אם אתה רוצה לדעת, תשב ותלמד עם תלמיד חכם, הטוב. תקרא את הרמב"ם בפתיחה שלו ליד החזקה. הוא מסביר איך משה קיבל את התורה ואת המצוות. זאת אומרת, שם כתוב בדיוק את סדר והשתלשלות כל הדורות עד ימינו. וככה תוכל לדעת לאט לאט, אבל אתה צריך לשבת עם תלמיד חכם שבקיא, והוא יסביר לך דבר דבר. השאלה שלך לא מסובכת, קלה מאוד, אבל אתה רוצה לראות עובדות גם, נכון? זה קצת יותר סתום, אז... לא, אתה לא סתום, אתה שואל טוב וצריך לשבת וללמוד, זה הכל. עכשיו אני שואל אותך סתם ככה, בתור בן אדם שלא יודע מה באמת נכון. בעם ישראל היו גאונים שאין אפילו באומות העולם כלל וכלל, כן? תגיד לי, כל אלה, ממשה רבנו, יהושע בן נון, ואחר כך נביאים, ואחר כך תנאים, ואחר כך אמוראים, ואחר כך גאונים, ואחר כך, כולם לא היה להם את השאלה שלך עם פתרון צודק ומוכרח. מה? הם עשו כולם, כל היהודים עשו סתם, כולם עשו 8 ציציות, 8 פתילות בציצית, כולם כותבים אותם פרשיות בדיוק, כולם יש להם 4 פרשיות בתוך התפילין, כולם בדיוק עושים אותו ספר תורה, אותו דבר, אותם מנהגים, אותו פסח, אותו תאריך, אותו זה. מה זה? כולם המציאו את זה סתם? כולם מפגרים? כולם החליטו סתם, בוא נעשה, אתה יודע מה, בוא נרביץ תרי"ג מצוות, ויאללה נעשה לנו עמל והגיעה. נראה לך דבר כזה? יכול להיות שהסדר נפגע באמצע. תגיד זה מה שאני חושב. אבל לא נפגע, כי כולם חזרו אחרי 2000 שנה פה לארץ ישראל, וכולם קיימים אותו דבר. איזה עדה אתה? אבל הם לא. איזה? מרוקאי ואתה? כורדי ואתה? מהם ואתה? מרוקאי ואתה? הולנדי, הנה הולנדי, אתה רואה? רגע, תקשיב. אתה יודע מה? יש הלכות תשעה באב, הלכות תשעה באב, אוקיי? רגע. יש אנשים מפולין שאכלו בשר בתשעת הימים. רגע. ואותי חינכו שלא. רגע. אז הם לא קיבלו את אותם ההלכות. האתיופים עוד יותר. רגע. זה משמעותי. כי זה לא הוגן. תפתח את התפילין של כל אחד מאלה שאמר פה שהוא מעדה אחרת, כולם אותו דבר. זה במצוות התורה. מה שיש מנהגים
זה תלוי בכל עדה ועדה, בכל מקום ומקום. בתימן נהגו לאכול בשר ועוף גם השבוע, חוץ מסעודה מפסקת. במקומות אחרים מראש חודש, במקומות האשכנזים מי"ז בתמוז. רגע, תקשיב. זה מנהגים של אבילות. כל אחד קיבל על עצמו מנהגי אבילות בצורה כזאת או אחרת, זה הכל. אז יש דברים שהם מנהגים. נגיד, אנחנו אוכלים בפסח קטניות, האשכנזים לא. למה הם לא אוכלים? לא שאסור. בגלל שהם אומרים שאי אפשר שלא יימצא, אפילו אם תבדוק את האורז והכל, שלא יימצא שם איזה חיטה, ואז אתה תבשל ויהיה חמץ בפסח, ולכן מהסכנה הזאת שעלולים לא לבדוק כראוי ולא יבדקו בתאורה מתאימה, או שימהרו, או שאני לא יודע מה, ועלול להיות מכשלה, היות שפסח זה חמור ביותר חמץ והוא לא בטל אפילו ב1000, לכן הם לא רוצים, אבל זה מנהג. אבל תורה יש אחת. זה לא שייך לתורה, אתה לא שומע מה אני מסביר? יש תורה, זה התרי"ג מצוות לכולם, שלום. מעבר לזה יש מנהגים. הבנת? מותר לי להחמיר על עצמי. לא רוצה אני ללכת בכלל בשבת לטייל, לא רוצה. מותר, לא רוצה. אז מה אתה אומר, שאני שונה, מה אני משנה את התורה? לא. התורה אומרת מה מותר, מה אסור, כולם זה אותו דבר. אבל אם יש מנהגים שעדות מסוימות אימצו לעצמם וכולי, או בתי דינין שפסקו להם כך וכך בעניינים כאלה ואחרים, שזה לא מצוות התורה תרי"ג, זה יכול להיות ודאי שונה. כל אחד יכול, אין בעיה. זה לא שייך למה שאתה שאלת, האמנת? זהו. אז תשב עם תלמיד חכם ותלמד. תודה רבה לך, כבוד הרב. תן, מי רוצה עוד לשאול? בבקשה. אתה רוצה גם? תן לו, אם הוא רוצה. הוא רוצה, תן לו. הוא לא רוצה. לא רוצה. מי מהנשים? כן, שאלה? תן לה שאלה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. יש לי שאלה בקשר לתפילה. בתחנון אנחנו צריכים להגיד את 13 המידות של הקדוש ברוך הוא, וצריך להגיד אותם עם טעמים. ואני לא למדתי טעמי מקרא, הייתי שמחה אם הרב יוכל להדריך אותי איך אומרים את זה עם טעמים שאני אוכל להגיד את זה. יש בגוגל, את יכולה לפתוח 13 מידות, אני אפתח לך 13 קריאת ה-13 מידות עם טעמים, אבל לא חייבים דווקא עם טעמים, רצוי, אבל אם אני יכולה להגיד גם בלי? כן, אבל להגיד בהפסקה. כן. השם, כן, וחום וחנון, לאט לאט, הכל בסדר, זה כמעט כמו הטעמים. אוקיי, אפשר עוד שאלה? כן, פעם שאלת אותי נדמה לי באיזשהו מקום, לא? לא, אף פעם לא הייתי. עוד לא, לא זכיתי. אני לא זכיתי. כן. את הבקשות האישיות שאומרים בתפילת 18. כן. מתי להגיד? בשומע התפילה הכי טוב. באמצע. באמצע. כן. תודה רבה, כבוד הרב. בהצלחה, תפילות שהתקבלו. כן, שאלה נוספת? כולם מבינים הכל, השתבח הבורא, אין. הנה, בכבוד, תן לו, כך. ערב טוב, כבוד הרב. ההרצאה בענייני יושר היא באמת הייתה הרצאה מאוד מאוד חשובה לכולם, אין ספק. הבעיה שביום יום אנחנו נתקלים, כלומר, לאו דווקא שאנחנו נתקלים ברמאים ונוכלים בהכל. לא שאנחנו נתקלים, כלומר, לא שאנחנו נוהגים בחוסר יושר נגיד, אלא אנחנו נתקלים באנשים שהם לא ישרים, ואנחנו נאלצים. לא, אל תאלץ. רגע, שנייה, כבוד הרב. הבנתי. אנחנו נאלצים, כן, להתעסק איתם, להתעסק מולם. וזה דבר שהוא עובר כחוט השני בכל השכבות, בכל המגזרים, בכל המפלגות, כן, שאנחנו מתעסקים עם אנשים שהם לא ישרים ב100%. כי מה היה נושא ההרצאה? כן, אנשי האמנה. מה זה אנשי האמנה? ישרים ב100%. נסעת ונתת באמונה ב100%. עכשיו, זה שאתה נושא ונותן באמונה טוב מאוד. אבל יש עניין של שוחד. איפה מתקיים השוחד? כאשר נוח לך למשל, דבר שעולה, למשל, 1,000 שקל תיקון, הוא אומר לך, תראה, אם אתה רוצה חשבונית, זה 1,170. כן?
בלי חשבונית זה 1,000 שקל. ויש דוגמאות כמובן אינסופיות בנושאים האלה. שגם ראש הממשלה קיבל מעטפות חומות. לא ראש הממשלה, עכשיו אנחנו לא מדברים על ראש הממשלה. לא, אני אומר לך. אנחנו מדברים... שמעתי. לא על ראשי ממשלה ולא על הצד האחר, מה שנקרא. אנחנו מדברים על אנשי שלומנו. אוקיי. כן? שכולל באמת כל אלה שמתעסקים בעצמאים וכולי, שמתעסקים בכתיבת ספרי תורה, מזוזות, תפילין והכל. אז מה השאלה? השאלה היא, איך אני יכול לדעת, להתעסק, לא להתעסק? מה זה להתעסק? הוא מדווח, לא מדווח. מה זה עניינך מה הוא עושה? אתה תעשה מה שאתה תהיה ישר אתה. אתה לא יכול ליישר את כולם. נכון, אבל השאלה... אתה יכול להמליץ להם להיות ישרים, כמו שאני המלצתי הערב. כן. אבל אני צריך להיות ישר. אם אני ישר... השאלה אם אני לא מכשיל אותו. אתה לא מכשיל אותו. אם אתה ישר, איך תכשיל אותו? אני מכשיל אותו בזה שאני עוזר לו ללמוד. אתה לא עוזר, אז אתה לא ישר. אם אתה ישר, אז אתה לא מכשיל. אתה לא יכול להכשיל אם אתה ישר. אם אני יודע שהאדם לא משלם מה... לא עניינך מה הוא עושה. אתה... תקשיב, רגע, אני שם. יש לי שתי אפשרויות. כן. למשל, לקנות מזוזה מהאדם שמדווח. אתה רואה חשבון? כן. כן. אז אני אסביר לך. רואה חשבון פלוס. אז אני אסביר לך אחר כך, בסדר? לא. אני אסביר לך אחר כך. בסדר. אני אסביר לך אחר כך. אבל אתה צריך להיות ישר, זהו. אחר כך אני אסביר לך. הלאה. שאלה הבאה. כן, מי עוד? זהו, אחרון! מי זה אחרון? יאללה. ראית? קפצו 7. כן, תן לו. תעמוד, שאני אראה מה אותך. תעמוד? גם גדליה לא עמד. אבל הוא שורה ראשונה. קום, אני לא רואה אותך. כואבת לי הרגל. תקום, לא חשוב. יש לי התכווצות. לא חשוב, ברגל השנייה. כבוד הרב, אני רוצה לשאול, האם יכול להיות שבן אדם חילוני מברך אנשים וזה תופס? יכול להיות דבר כזה? מה תופס? הוא מצליח, הוא מברך אותם וזה מצליח. אז אני אגיד לך, זה 50%. 50%. רוב האנשים, שאתה אומר, שואלים אותך מה יהיה לי, בן או בת? אם הוא אומר בן, זה 50%, ואם הוא אומר בת, זה 50%, אז תופס, פעם לא תופס. אבל אני מכיר את הבן אדם. כן. ואת כל מי שהוא בירך, כן. זה תפס. אז הוא יותר מרבי שמעון בר יוחאי. יכול להיות שהוא צדיק נסתר ואתה לא יודע. חילוני. לא, הוא צדיק נסתר, מוכרח. אם הוא כל מישהו מברך, הכל תופס. שיברך אותך, שיהיה לך בפיס $100,000. לא ברכות כאלה. לא כאלה. אז הוא מברך כאלה של 50-50. שפעם קורה, פעם לא קורה. זה יפה. אנשים חולים. כן. הוא מברך אותם. ולפעמים בריאים ולפעמים לא, כמו אלה שלא התברכו גם כן. בדיוק אותו דבר. אני מודה לך על השאלה, אבו סעינק. כן, אני מחלק לכם מתנות. בואו לפה, בואו. אני אגיד לך תכף. איפה הגברת של ה... תמצא לה. בגוגל את הזה, את ה... כן, 200 שקל.